טוב, אז האמת שזה לא כל כך מדויק מה שכתוב פה, אבל לא רציתי לבאס ולכתוב רק אחד מתוך 20 או 30, אבל זה לא משנה. אני באמת מאמין שאם תצפה בהדרכה הזאתי, יש לך סיכוי מעולה להפוך ולהיות אחד מיוצאי הדופן שבאמת מצליחים לכתב את הגוף שלהם, וזה לא משנה אפילו אתה בן כמה אתה. עכשיו אני כבר אגיד לך, זאת לא הולכת להיות הדרכה רגילה, יכול להיות שאתה לא תצפה בה עד הסוף, כי כנראה שהיא תיצור אצלך התנגדות מאוד חזקה, אולי אתה לא תבין בכלל על מה אני מדבר, ורוב הסיכויים שאתה גם לא תעשה או לא תצליח לעשות את הדברים שאנחנו נדבר עליהם. אבל אני הולך לדבר לגמרי תכלס, כי אולי בכל זאת אתה שצופה עכשיו, אתה אחד מתוך אותם 8 לכאורה שכן יכול לעשות שינוי, ולא פחות חשוב אם לא יותר. סיבה נוספת שאני מראה לך את ההדרכה הזאת, כי התעשייה הזאת מאכילה אותנו בסיפורים מהקטן ביותר ועד הגדול ביותר, כלומר מהמאמנים שמרוויחים הכי מעט כסף, משכורת שעתית, ועד המנהלים הגדולים שעושים בוכטות של כסף, כולם מספרים לנו סיפורים ובעצם גורמים לנו להמשיך להאמין ויותר גרוע להתאמן לפי מיתוסים שלא רק שהם לא עובדים, הם בחיים לא יעבדו, ותכף אתה הולך להבין בדיוק למה. המטרה שלי היא לשתף אותך במה שאני יודע, אתה תחליט מה נכון לך לעשות. אני יהודה, אני מאמן אישי מעל 16 שנה, אני בן 42, נשוי פלוס 2 מראשון לציון, ואני אגיד לך פייר, תמיד ראיתי את החבר'ה האלה שמתאמנים ומשיגים תוצאות מדהימות, והבנתי שלא כולם יכולים להיות ככה, כי יש את האנשים האלה, אין מה לעשות, שיש להם גנטיקה מדהימה, כאלה שתמיד התאמנו, וזה לא משנה איזה ספורט הם עשו, שהם בדרך כלל, יש אנשים שנראים יותר טוב מאחרים, יש אנשים שזה פשוט בא להם בקלות, אבל כל עוד אני, אתה, הוא, נשווה את עצמנו לאחרים, אין סיכוי לעולם שנצליח לצאת לדרך חדשה ונכונה. תזכור את זה. זה הצעד הראשון בהדרכה הזאת. אז כדי לראות תוצאות, דבר ראשון, אתה חייב להפסיק עם כל השטויות האלה של לעשות 3 סטים, 4 סטים, 5 סטים, כפול 10, כפול 12, זה לא משנה. כל השיטה הזאת של הסטים והפירמידות, צריך להפסיק עם זה. גם עם הפיצולים של ה-A, B, של יום חזה, יום גז, ולנסות להוסיף כל הזמן משקלים, ובטח להחליף תרגילים כמו גרביים, ואני יודע שמה שאני אומר עכשיו נשמע לך כמו בולשיט, כי זה מרגיש לך נכון לעשות את הדברים האלה, כי ככה לימדו אותך וכל התוכניות אימונים מדברות על לעשות את זה, כי ככה התאמנת פעם וכן ראית תוצאות, וכי ככה כולם מתאמנים וכן רואים תוצאות, ואולי הסיבה העיקרית היא פשוט כי אין דרך אחרת, אף אחד לא לימד אותנו שיש דרך אחרת, אבל קח בחשבון את זה. אני לא יודע בין כמה אתה בזמן שאתה צופה בזה, אבל כנראה שאין לך גנטיקת על, אין לך כוח של מניף אולימפי, אין לך אין סוף של זמן ושעות לבזבז באימונים, הגוף שלך לא חסין מפציעות, ורוב הסיכויים שאתה גם לא בדיוק אוכל נכון, ולכן אתה בכלל לא שייך למיעוט הזה, ל3 או 4% האלה של האנשים שכל מה שהם יעשו זה יעבוד וימשיכו לראות טוב. לכן אתה לא צריך לעשות את זה, זה פשוט לא יעבוד. ואני אגיד לך מעבר לזה, כשדברים לא עובדים, אנחנו מתחילים לעשות עוד יותר טעויות. אנחנו מתחילים לחפש אשמים כשאין תוצאות, אנחנו מאשימים את התזונה שלנו. אני מתאמן מצוין, אבל התזונה, אין לי מספיק חלבון, אין לי מספיק זה, אני אוכל יותר מדי. זה הגיל. אני בן 50, אני כבר בגיל כזה שאני לא יכול לפתח שרירים. זה הגנטיקה, יש לי גנטיקה גרועה, תראו את ההורים שלי. המאמן נותן לי אימונים מאפנים. עכשיו הדבר השני שאתה צריך לדעת הוא איך באמת בונים שרירים. בניית שריר תלויה בעצם בגירויים חדשים. אנחנו כל הזמן צריכים להעמיס על הגוף שלנו ולעשות בעצם פעולה שנקראת מאמץ יסף. כלומר, כל פעם הגוף אנחנו צריכים להציג לו מאמץ חדש שהוא חייב להתגבר עליו. מאמץ גבוה הוא חייב להיות בסף אנאירובי. אם אני אתרגם את זה לתכלס, זה אומר שאתה צריך לעבוד בטווחי חזרות נמוכים ובכמות, שוב, לא איכות, כמות מאמץ נמוכה. כי מאמץ שהוא ממושך
זה כבר גולש לעולמות האירוביים הסיבולתיים. כשל הוא בעצם הפקטור העיקרי שבונה את מסת השריר שלך. כשל זו הנקודה שמדליקה את המנגנון של בניית שריר. כל מאמץ נוסף מעבר לכשל הוא מיותר. כשל, אם אתה לא יודע, זו החזרה האחרונה בסט שאתה לא יכול להמשיך אחריה. עכשיו, יכול שאתה כבר מתאמן לכשל או התאמנת לכשל, לכן ההערה הזאת היא סופר חשובה. כשל זה משהו שמדליק. כשל, תחשוב עליו כמו מתג של אור. כשאתה מדליק את האור, אתה לא לוחץ שוב ושוב ושוב על המתג, ואתה לא מכבה ומדליק, אתה לוחץ רק פעם אחת. אותו דבר עם כשל, אתה עושה אותו אך ורק פעם אחת באימון, לא פחות ולא צריך יותר. קח בחשבון, כדי לבנות שריר זה לא משנה כמה אתה מזיע, כמה אתה מרגיש פעם, כמה שרירים דפוסים או כמה ארוך האימון שלך, אין לזה קשר, אלה לא אינדיקטורים טובים, וכשאתה מסתמך עליהם אתה עושה טעות ומקבל החלטות לא נכונות. בוא נבחן את זה. לדוגמה, להעלות משקל אין לזה קשר או יחס ישיר למסת השריר שלך. בטוח ראית אפילו במכון כושר אנשים מאוד חזקים, או בחיים יצא לך לפגוש אנשים חזקים שבכלל לא נראים מרשים, וזה מכיוון שהוספה של משקל קשורה בכלל למערכת העצבית של הגוף ולגיוס יחידות מוטוריות. דבר נוסף זה ריבוי התרגילים באימון, חזה עליון, חזה תחתון וכדומה. תרגילים וסך הכל תנועות, מה שחשוב זה הגירוי, לגוף לא משנה באיזה צורה הגירוי הזה יגיע. AB, אימוני AB, ABC, אנשים מספרים, אני עושה A גב, חזה, וזה, זה לא אומר כלום. AB בסופו של דבר נועד להקל על החיים שלנו, ושיהיה לנו נוח להתאמן. ועכשיו החלק המעניין, נפח אימון גבוה, לכל אותם אנשים שאוהבים לעשות המון תרגילים, המון סטים ולהתאמן 4-5 פעמים בשבוע, זה מוביל אותי לדבר השלישי, וזה אתה חייב להכיר. אימון בנפח גבוה מקושר בעיקר לאובר טריינינג. זה מצב שבו כמות העבודה שאתה עושה ביחידת זמן מסוימת בכלל לא תואמת את המשאבים שהגוף יכול להקציב. אוקיי? זה אומר שאתה לא יכול באמת להתאמן באפקטיביות כשאתה מתאמן הרבה. ככה הגוף שלנו עובד. אין שום דרך לפצות על זה. אתה יכול להתאמן או ממושך או חזק, כי כל סט נוסף שאתה עושה וכל תרגיל נוסף שאתה עושה רק מעריך את זמן האימון, הוא לא מגביר את האינטנסיביות של האימון. ובוא נכיר את הדבר הרביעי, שזה גם כמובן חשוב מאוד, וזה זמן המנוחה. ככל שהאימון שלך יותר אפקטיבי, אתה זקוק ליותר זמן בשביל התאוששות ופיצוי יתר. התאוששות זה כדי למלא את המשאבים או את המגרים חזרה, ובאמת לספק לגוף מנוחה לקראת האימון הבא, שבו אתה שוב צריך להגיע למאמץ יסף. ופיצוי יתר זה למעשה התהליך של בניית השריר. כמו שאתה מבין, זה לא לוקח יום ולא יומיים, ולכן כל פעם שאתה עושה למשל AB והולך להתאמן יום אחרי יום, גם אם אתה לא עובד על אותם שרירים, אתה בעצם מפריע וקוטע את התהליך הזה של המנוחה ובניית השריר. אז בוא נעשה לרגע סיכום. בלי גירוי גבוה, העצימות או כשל או איך שאתה רוצה לקרוא לזה, בלי התקדמות באימונים, כל אותו מאמץ יסף, ובלי מנוחה ששם אנחנו מדברים על פיצוי היתר, אין תוצאות. וכך דוגמה. מתאמן מתחיל שרק נרשם לחדר כושר, הוא יכול להתקדם כל אימון, ולמעשה הוא מציג לגוף שלו כל פעם גירוי חדש, והוא בדרך כלל לא מתאמן הרבה, אלא בהתחלה אף אחד לא מתחיל להתלהב ומתאמן יותר מ3 פעמים בשבוע. כנראה שזה פרק זמן שמצליח, שמספיק בשביל להתאושש מהאימונים, אבל ככל שהמתאמן שלנו מתקדם יותר ויותר ויותר, התנאים משתנים, הגוף מתרגל וקשה יותר להציג לו גירויים חדשים. כל הדברים שסיפרתי לך פה הם בהשראה של תוכנית באמת יוצאת דופן בעולם הזה של פיתוח גוף, בעולם הפרוע הזה, שנקראת HIIT, High Intensity Training, של מאמן בשם מייק מנצר. זו תוכנית מדהימה שמתאימה למתאמנים טבעיים ורגילים, כי למעשה עוזרת להם להתקדם כל הזמן למצוא דרכים חדשות לגרות את הגוף. וזה קורה בעיקר בזכות טכניקות שהן, אתה
אתה יודע מה, כמעט אינסופיות, שאיתם אתה יכול כל הזמן לשדרג את האימון שלך. היום בזכות הרשתות, התוכנית הזאת והאימונים מהסוג הזה מקבלים המון תשומת לב והמון פרסום, והיה חשוב לי להראות לך ולתת לך את המידע הזה. אתה כמובן תחליט איך אתה רוצה ליישם אותו.